ברוכים הבאים לבר מאסטר, אני דוריאן קופית, והיום אני אלמד אתכם איך מכינים את קוקטייל הוואו. שימו לב, אנחנו לוקחים את השייקר וממלאים בקרח. המצרכים הדרושים שלנו: וודקה נקייה בלי טעמים, שנאפס אפרסק ומיץ קרנברי, מיץ חמוציות, ניתן להשיג בכל סופר. וודקה, אנחנו צריכים לשים 45 מיליליטרים, שזה כ1.5 אונס. שנאפס אפרסק 30 מיליליטרים, שזה בדיוק אונס אחד. ומיץ חמוציות אנחנו שמים 3 אונס. מאוד מאוד חשוב להיות מדויקים כאשר מכינים קוקטיילים, אחרת זה מאוד משפיע על הטעם. עכשיו מגיע החלק שאני הכי אוהב, וזה לנער את המשקה. אנחנו נערים, חשוב לנער היטב, אך לא יותר מדי. אנחנו לוקחים כוס היבול וממלאים אותה גם כן בקרח, נשים אותה כאן. לוקחים מסננת ג'ולף שמשמשת לסינון ומסננים את הקוקטייל שלנו בתוך הכוס. נשים קש, נשים סטירר, ואפילו אפשר לשים פלח תפוז וקישוט, וישיהיה לנו לחיים.